הוד רוממותו האפיפיור פרנציסקוס, נשיא מדינת ישראל מר שמעון פרס, ראש ממשלת ישראל מר בנימין נתניהו, ניצולי שואה, אורחים נכבדים. התכנסנו כאן באוהל יזכור ביד ושם על הר הזיכרון בירושלים להתייחד עם זכרם של 6 מיליוני היהודים שנרצחו בידי הגרמנים הנאצים ועוזריהם. אתכבד להזמין את הוד רוממותו האפיפיור פרנציסקוס להעלות את אש התמיד באוהל יזכור. Di cancellare il nome e la cultura di Israele nel mondo. Con sacro timore noi ricordiamo la forza d'animo dei nostri fratelli, la magnanimità ed il coraggio dei combattenti che nei ghetti hanno acceso la fiamma della ribellione, salvando così l'onore e la dignità del popolo ebraico. Ricordiamo la lotta tenace e sublime della nostra nazione per salvare il retaggio dei padri ed il volto umano dei figli. אתכבד להזמין את הוד רוממותו להניח את הזר על האבן שתחתיה טמון אפר הנרצחים שהובא ממחנות ההשמדה. מגישי הזר התלמידים אווה קולודקינה והונג היי נגווין. נולד בעיירה פרוז'ני היום בבלרוס. לאחר פלישת הגרמנים ב-1941 הועבר עם משפחתו לגטו, וב-1943 גורש לאושוויץ בירקנאו. אחיו של אברהם נרצח בתאי הגזים. לאחר ניסיון בריחה נשלח אברהם לבוכנוולד, ולבסוף הצליח להגיע לפראג, שם הסתתר אצל משפחת סובוטקובה, שלימים קיבלה את תואר חסידת אומות העולם מיד ושם. חווה שיק ואחותה התאומה מרים נולדו בנובי סאד שבסרביה. ב-1942 בהיותן בנות 3 נלקחו לשפת נהר הדנובה, שם בוצע רצח המוני בידי המשטרה ההונגרית. האחיות ניצלו בידי רומן אריך פצ'ה, קצין ורמאכט אוסטרי, שהעבירן לבודפשט ומצא בעבורן מחסה במנזר. לאם המנזר, האחות רנאטה, ולקצין פצ'ה, העניק יד ושם את אות חסידי אומות העולם. כל משפחת התאומות נרצחה באושוויץ.
יוסף ג'ו גוטדנקר נולד בסנדיומיז' שבפולין. אביו נלקח למחנה ריכוז, והוא ואמו הוסתרו בבית משפחת ז'ולוב, משפחה קתולית פולנית. לאחר שסייעו לאמו של יוסף לברוח עם המחתרת הפולנית, גידלו בני הזוג ז'ולוב את יוסף כבנם, והוכרו אחר כך כחסידי אומות העולם על ידי יד ושם. לאחר המלחמה התאחד יוסף עם הוריו. משה העליון נולד בטסלוניקי שביוון. לאחר הכיבוש הגרמני באפריל 1943 גורש לאושוויץ בירקנאו. שם נרצחה כל משפחתו. הוא שרד באושוויץ, ובינואר 1945 נלקח לצעדת מוות. הוא היה במחנות הריכוז מאוטהאוזן, מלק ואבנזה, ושוחרר על ידי הצבא האמריקני באוסטריה. משה הוא יושב ראש ארגון ניצולי מחנות ההשמדה יוצאי יוון בישראל. אליעזר לולק גרינפלד נולד בוודג'. לאחר הכיבוש הגרמני באפריל 1940 הועברו בני המשפחה לגטו לודג'. עם חיסול הגטו באוגוסט 1944 עבד אליעזר בעבודות כפייה ונשלח עם אמו למחנה הריכוז זקסנהאוזן. אמו נשלחה למחנה הריכוז ראבנסברוק, ואליעזר נלקח לצעדת מוות וברח ממנה עם עוד אסירים. סוניה טוניק גירון נולדה בסטופצה שבפולין, כיום בלרוס. לאחר פלישת הגרמנים ב-1941 גורשה עם בני משפחתה לגטו, שם עבדה וסייעה לפרנסת המשפחה. לאחר האקציה באוקטובר 1942 ברחה סוניה אל היער והצטרפה ליחידת הפרטיזנים על שם ז'וקוב. ביער חיה עם מאות לוחמים ומשפחות עד יולי 1944. סוניה איבדה את כל משפחתה בשואה.